אני רוצה לומר לכם שאני נמצא כרגע בבית החולים רבקה זיו בצפת. פגשתי כאן מנהל, צוות הנהלה, צוות רופאים וצוות עובדים שלמין היום הראשון תחת התקפה ממש על אזור בית החולים המשיכו לעסוק במשימת קודש. אני רוצה לומר לכם, אם בית החולים הזה על כל צוותו המשיך לעסוק במשימת קודש שהיא הצלת חיים, ואני חושב שהם ראויים לציון.